כי אדוני אלוהיך מתהלך בקרב מחניך להצילך ולתת אויביך לפניך. והיה מחניך קדוש ולא יראה בך ערוות דבר ושב מאחריך. אומרים בשם הגאון רבי ישראל סלנטר, זכר צדיק לברכה, שיש בית הכנסת בשוק החיים. ויש שוק החיים בבית הכנסת. ואמרתי להסביר זאת, שהנה חכמים זיכרונם ברכה בברכות קפה, דרשו את הדינים שיש להיזהר בהם ולהרחיק מהם בקריאת שמע ובתפילה מפרשה זו שנאמרה במלחמה, שהמחנה צריך להיות נקי וטהור. כי אדוני אלוהיך מתהלך בקרב מחניך להצילך ולתת אויביך לפניך, והיה מחניך קדוש. לכן צריך כל איש חי להולך למלחמה להיות מצויד ביתד שישמש לנקיות המחנה. נמצא שאותה דרשה מלמדת אותנו על קדושת המחנה וגם על הזהירות בקריאת שמע ובתפילה. ושורש הזהירות היא הידיעה שאדוני אלוהיך מתהלך בקרב מחניך. כמה רחוקים אנו מרגע זה כשאנחנו עומדים בתפילה. ואמרו בגמרא בברכות למדבט, ארבעה צריכים חיזוק. פרש רשי, שיתחזק אדם בהן תמיד בכל כוחו, תורה ותפילה, מעשים טובים ודרך ארץ. פרש רשי, האומן באומנותו, בסוחר בסחורתו, באיש החיל במלחמתו, שנאמר חזק ונתחזק בעד עמנו ובעד ערי אלוהינו. אלה דברי יואב שר המלחמה שכל ישראל צריכים לו. על החיזוק הנדרש בעת המלחמה, וזה מובן שבמלחמה צריכים חיזוק. אתם קרבים היום למלחמה על אויביכם, שאם תפלו בידם אין מרחמים עליכם. חכמים זכרונם לברכה דורשים שאותו חיזוק למלחמה צריך גם בתורה וגם בתפילה. לדעת איך להתפלל ולדעת שעומדים לפני השכינה ויש לסדר את הדברים במורה, כי חברות הכלפי שמי עמיקה. פרש רשי, מנהג שנוהג אדם בחברו, כלום מנהג אצל המקום ולא יכוון בתפילתו, כך יש להביא את שוק החיים לבית הכנסת. שלא יהיה כמו שכתוב בפתיחה לאחר הבתי, טרי כל יומה ולא לאה, כאלה צלויה ולאה. זאת אומרת, כל היום הוא עושה מסע ומתן בשוק, והוא לא מתעייף. מגיע לתפילה ומתעייף. אבי, לאותי קראת יעקב כי יגעת בי ישראל. מאיפה אני יודע שלאותי קראת יעקב? אתה עומד בתפילה לפני ואתה לא קורא לי. מאיפה אני יודע? כי בי יגעת ישראל. כי יגעת בי ישראל. פה אתה אצלי בתפילה עייף, אין לך כוח. שלא ייגרע חיזוק בתורה ובתפילה מהתלהבות והחשק במילד העלמה. איך יש לך חשק? רק אומרים, אתה בא, נצא לזה וזה וזה. כן, יאללה, בוא, בוא, בוא. אתה בא לתפילה, רגע, עוד מעט. יש עוד זמן, מה אתה מהר? מה זה? כל דבר. למה? ענייני תפילה ותורה, אדם עייף, בטלן, שוק החיים, רץ. בשוק החיים יש ליצור את בית הכנסת.
בעיה מחנך הקדוש, לתוך שוק החיים שלנו, צריך להכניס בית כנסת, פירושו של דבר, קדושת המחנה. ידיעה שהשם מתהלך בקרב מחנך. זה מה שאמרו במכות על הגויים כבדלת. בא חבקוק ועמידן על אחת. וצדיק באמונתו יחיה. הדגש הוא לא על האמונה. הדגש הוא על היחיה. וצדיק באמונתו יחיה. צריך לחיות את מה שאתה מאמין בו. שכל מעשינו הן בתורה, הן במצוות, הן במעשים טובים, והן בדרך ארץ. ומשא ומתן יהיו מלאים דעת אלוהים באמונה חזקה וברורה. יהיו מלאים דעת אלוהים באמונה חזקה וברורה. יהיו מושתתים על האמונה. בא חבקוק ועמיד את כל הווייתנו וכל מעשה ממעשינו על אחת. והשריש את בית הכנסת בשוק החיים. שוק החיים מקום פרוץ, בלגן, הכל. תכניס בית כנסת לתוך שוק החיים. כמו ההגדרה של הגאון רבי ישראל סלנטר זנצר רחב. זהו שאמרו בברכות סמך ג' איזו היא פרשה קטנה שכל גופי תורה תלויים בה, בכל דרכיך דעהו. שבכל דרכיך שלך האדם, בחולין שלך, דעהו. צריך שיראו שאתה יודע את השם בכל תהלוכותיך, בכל חייך, בשוק החיים. אתה צריך לבוא עם הבית כנסת לתוך שוק החיים. וכמו שבבית כנסת זה בית מקדש מעט, ששם צריך לעמוד במורה לפני השם, כי השם מתהלך בקרב מעניך, שכינה לנגד עיניך. ככה אתה צריך להיות גם בשוק החיים. וכל שכן וכל שכן, בבית הכנסת, שאתה נמצא בפנים, שלא להכניס את שוק החיים לבית כנסת, אלא מבקשים מאיתנו הפוך, שאנחנו ניקח את הבית כנסת לשוק החיים. ונזכור תמיד, כי אדוני אלוהיך מתהלך בקרב מחניך להצילך ולתת אויביך לפניך. בעיה מחניך קדוש ולא יראה בך ערב הדבר וחלילה משב מאחריך. אז אם אנחנו מכניסים בית הכנסת לתוך שוק החיים, כל ההבטחות שיש כאן להצילך ולתת אויביך לפניך ולא ישוב מאחריך, הכל מונח בהחלטה שלך. או שאתה מביא את הבית כנסת לשוק החיים, או חלילה שוק החיים לבית הכנסת, וזה בדיוק שתי הקצוות. אז אדם יחליט מה הוא רוצה. רבי חנניה בר עקיבא אומר, עושה את זה.